ידעתם שיש משקפיים שמסייעים על פי הטענה לטפל בבעיות קשב וריכוז? לא. כך על פי שיטת אירלן, על שם חוקרת אמריקאית הלן אירלן, שמצאה כי חלק מהאנשים שהובחנו עם בעיות קשב וריכוז למעשה סובלים מבעיה של עיבוד חזותי, שניתן לפתור על ידי הרכבת משקפיים עם מסנני צבע שמותאמים אישית לכל מטופל. הנה שולמית אלעד, מייסדת ומנהלת אירלן ישראל, וליאור מאיר גואטה, בן 10, שמתמודד עם בעיות של עיבוד חזותי ומשתמש במשקפיים האלה. אהלן, אהלן. בוקר טוב לשניכם. כמה זמן אתה כבר עם המשקפיים? חודש וחצי כזה. איך זה שינה את חייך? בהרבה דברים. מה למשל? כמו בהליכה יש הרבה דברים. בכיתה למשל, מה? בכיתה זה עוזר לי בקריאה, ריצה, בהרבה דברים. מה היה לפני? הרבה לפני. במה התקשית לפני? התקשיתי בלקרוא, בלכתוב, ובכלל, כל מיני דברים, say yes. אוקיי. ומאז ששמו עליך את המשקפיים, מה קורה? כל הבעיות הלכו? כן. וואלה. כמעט כולם. יש עוד בעיות שאני צריך לספר לבד, אבל הרוב הלכו. אוקיי. מה היה התסמונת הזו בכלל? אוקיי, התסמונת היא באמת מספר תסמינים, שלא חייבים שיהיה את הכל, אבל קודם כל זה רגישות לאור. למשל, עכשיו לליאור, אם לא היה משקפיים, אז האור פה היה מציק לו לאורך זמן. קשיים בקריאה, או התעייפות, לא חייבים להיות קשיי פענוח, אבל שמתעייפים מהקריאה, שלא כל כך קשובים בקריאה. קשב, תפיסת עומק, שדה ראייה, והרבה מאוד כאבי ראש, עייפות, מיגרנות. אבל זה יכול להיות גם מתאים לעוד הרבה דברים אחרים, בתוך הפרעות קשב וריכוז. זאת אומרת, קשה לדייק את זה, נכון? כן, קודם כל יש באמת הרבה תסמינים דומים להפרעת קשב, והרבה מאוד הבחנה בעצם שגויה, יש הרבה מאוד אנשים שמאובחנים עם הפרעת קשב, ולמעשה בסופו של דבר כשיש משקפיים, מסתבר שזה למעשה אירלן. תחשבו רגע שאם יש לכם מי שרגיש לאור בעיקר, שיש לו פנס מול העיניים. עכשיו, זה יכול להיות פנס גם קיים לגבי רצף, בעוצמה חזקה או בעוצמה מועטה, אבל נניח פנס, לא פרוז'קטור, אבל פנס מול העיניים, וככה צריך להתנהל. כמה אתם קשובים, כמה אתם רגועים, כמה אתם... הייתה לי פעם איזו בחורה שהובחנה ואמרה לי, עם הפרעת קשב, אמרה לי, אני יכולה להיות חברה נורא טובה בערב, אבל ביום שמדברים איתי, אני לא מצליחה בכלל לענות. עם המשקפיים, אני פשוט... מתפקדת. זה ממש משפיע על כל תחומי החיים. אז באים לבחון ואז עושים כל מיני קומבינציות של צבעים? יש שני שלבים. יש את השלב הראשון, שבאמת לברר אם יש את זה באיזה מידה, ולהתאים שקף. ההנחה שאנחנו רואים אותו דבר, היא פשוט שגויה. זאת אומרת, מעבר לחדות ראייה. בואו ננסה רגע תרגיל, ליאור, אתה מוכן שנייה להוריד את המשקפיים? יש פה דף עמוס, וזה כל אחד יכול לעשות בבית. לקחת דף עמוס, אם הוא רוצה לראות לפני שהוא מגיע לבחון. תסתכל כמה שניות על הדף. כרגע זה בארמית, כי הכוונה היא באמת לא לקרוא. תסתכל על הדף ותגיד לי שאתה מסתכל על הדף, איך הוא נראה לך? האם זה רגוע, לא רגוע? ממש לא רגוע, לא נוח לי להסתכל עליו, כואב לי בעיניים, כל האותיות זזות, יש בלגן, לא מבין. אוקיי, ואז, זה התהליך, ואז עושים מבחון, ובסופו של התהליך אנחנו מנסים להתאים שקפים, ולמשל לליאור, בשלב הראשון, היה לו 3 שקפים, ורק שאחרי 3 שקפים... אחד על השני. במקרה, כן, אחד על השני, וכשאנחנו שמים את שלושתם, בלי המשקפיים ליאור, אז איך זה נראה? זה נראה יותר רגוע, אני רואה יותר טוב, ויותר מובן. אוקיי, ואז הפתרון הוא זמני, כי לא נוח, וגם אפשר להעתיק מהלוח, וגם זה לא עוזר לאור. בדיוק, ואז הפתרון המלא, פעם שרואים שהשקף עושה עבודה, שוב, גם זה, אברי, זה לא, זאת אומרת, צריך יותר משנייה אחת, אז מתאים את העדשות משקפיים, ושהן מסננות, ומה שמדהים בהם, שלמרות שיש צבע, כשזה מותאם לבן אדם, הוא לא רואה צבע. אז אפשר גם לנהוג בלילה או לראות... אנחנו כאן רואים שהמשקפיים צבע צהוב. כן, עם צבע, אבל ליאור לא רואה את זה. כמה אנשים כאלה יש באוכלוסייה שיש להם יותר... 12% מאוכלוסייה רגילה, אצל הפרעות קשב זה יותר. אנחנו עשינו מחקר בדוד ילין, שאנחנו סיימנו אותו עכשיו על מבוגרים, שהובחנו גם עם אירלן וגם עם הפרעת קשב. עשינו את זה עם המוקסו ועם ה-DSM-5 לטווח ארוך. 50% מאלה שהובחנו עם הפרעת קשב, כשהם הרכיבו משקפיים, הם עשו את המוקסו, הם נכנסו לטווח הנורמה. וואלה. באמת מדהים. אנחנו, זאת אומרת, סוף הכתיבה שלו, ואני חושבת שזה באמת מחקר פורץ דרך. עשינו את זה יחד עם דוקטור אביבה ברניר. איפה מוצאים אתכם? אתר אירלן ישראל, דוקטור אביבה ברניר וחיה שקד, הם השותפות למחקר. אירלן, זה השם זו מילת המפתח כמה עולה האבחון? האבחון הראשון עולה 500 שקלים, שהוא לוקח בסביבות השעה, שעה ורבע. התאמת המשקפיים עולה 800 שקלים, את העדשות זה עבודת יד, מזמינים מארצות הברית, זה בסביבות $250.
בסדר, אבל איכות חיים מובטחת. וואו. משנה חיים, באמת משנה חיים. בטח, זה נראה ככה. שלום חברים. תודה שולמית וליאור, תודה רבה. ישר הבחנתי את עצמי, ישר אני